ויז'ן ביזנס, בוקר טוב, מדברת מיכל, ומה אפשר לעזור? כן, אוריאל. בוקר טוב, עוזי, מהר הרסת. מה חדש בתשתיות רדיו? אנחנו איתך. תודה. בוקר טוב לכולם. בוקר טוב. איך עבר עלינו הלילה? עבר בסדר גמור. מה צפו לנו היום? יום שגרתי. כן. הנה זה מתחיל. קורא את כל הדרופים האלה בלוגים? כן. כל זה? תקפה אחת. אתם יכולים להתקן אותי דרך מצב? מה קורה? יש לנו כמה התקפות במקביל פה, אז אתה יכול לראות פה את כמות קונקשנים. טוב, אני מציע שנקבע פגישה עם הלקוח ונאפיין לו את הפרויקט מחדש, כי אני רואה שהוא עדיין חשוף להרבה איומים. מדובר פה על מלחמה של ממש, זו מלחמה של 24 שעות ביומה, זהו אתגר אמיתי להבטיח את התקשורת של הלקוחות שלנו. מה יש מריאן? תשמע, אנחנו עכשיו נערכים לקראת איזשהו פרויקט שאמור להכניס הרבה מאוד כסף לחברה, הוא די מורכב. עכשיו, שמענו לאחרונה יש לך ניסיונות חדירה לרשת, דבר שיכול לספק את כל הפרויקט הזה. אריה, דברים ברורים. אני אדאג שיקשו לכם את המערכות ונדאג שהפרויקט גם יעלה בזמן וגם יהיה פרויקט. ויז'ן ביזנס לאורך כל השנים נתן לנו שירות אמין ויעיל בכל שעות היממה. כשאתה יוצא לפרויקט גדול ומורכב עסקית, אתה זקוק לשותף אמין שאתה יכול לסמוך עליו, וזה לדוויז'ן עבורי. היי עודד, מדבר על מנהל ויז'ן ביזנס. שלום מנחם, זו מורן מנהל ויז'ן ביזנס, רציתי לדעת איך באלביט היום, אם הכל בסדר? רציתי לדעת אם השדרוג באתר בנק דיסקונט עבר בהצלחה. ויז'ן ביזנס. בוקר טוב, מדבר אתכן. בוקר טוב, מדבר מיכאל ליבר מיד בשם. כן, מיכאל. בדיוק יום לפני יום השואה, אני כבר רואה במוניטור שיש לנו כבר עלייה מסיבית בכניסות, וזה עוד לפני יום השואה עצמו. מיכאל, זה מיד יעבור לטיפול. על הכיפק. תודה. אריאל, זה מיכאל מיד בשם. יש להם בעיה גישה, זה דחוף. אני מיד אתפל. תודה. אמרו לי שיש איזשהו לחץ באתר יד בשם, אתה יכול לעלות את האתר? כן, הנה, רואים עלייה בתעבורה. תודה, אני אגש לשרתים. אין בעיה. אתר יד ושם, רוב הגולשים רוצים לראות את דפי העד של המשפחה שלהם. כאן יש לחץ מרוכז שמתבטא ב-24 שעות, שהן 24 שעות קריטיות עבור הלקוח. אחרי שעברנו את יום השואה, ברור שגם השנה, יחד עם ויז'ן ביזנס, צריכים לספק את השירות בתקופת הפיק של יום השואה. בצאת יום השואה, התקשרה אליי סבתא שלי. היא אמרה לי שהיא מילאה דף עד באתר האינטרנט של יד ושם. לא אמרתי לה שאני קשור לזה, אבל בשיחה הבנתי כמה חשוב היה לה לתת עדות על מה שעבר עליה שם. זה מאוד רגש אותי. הוא הזכות קיום שלנו. שלום. היי ענבל. אהלן. בקשה מהגרמי ורוניס להעביר את קו התקשורת שלהם ואת כל מערכת הבטחת המידע תוך 48 שעות במעבר שקוף, הם עוברים משרדים. כן. אני התחייבתי על לוחות הזמנים האלה, זה נראה לך משהו שתוכלי לעמוד בו? זה אתגר גדול ואנחנו נשמח לעשות את זה. בנדוויז'ן הפכתי לי, למדתי להיות בן אדם טוב יותר. ואני חושב שהלקוחות מרגישים את זה. שלום לכם! כוכב נולד 4 בשידור חי! 10 סולואים בשידור חי לשיפוטכם! שופטים שיפעילו או לא יפעילו חסינות, וכמובן ההחלטה שלכם בבית, מתחילים!
טוב, צריך לשנות פה, להגדיל את הרוחב פס. זהו, ועכשיו רגע האמת הגיע. אינסטול, ואנחנו מאחורי זה. אז זהו זה, הנה זה קורה, אני אקריא אחד אחד את שמות המתחרים שעברו. מוטי מנט ויז'ן ביזנס הרחיב את רוחב הפס, והשאר היסטוריה. אחרי שירד האדרנליל, ויכולנו לראות את התוכנית בסבבה. הלו. ויז'ן ביזנס, שלום, מדברת מאיה. שלום, ערב טוב, מאיה. מדבר רפי מחברת אלעל. היי רפי, מה שלומך? אני רוצה לבצע בדיקות על האתר, על עומס, על כל נושא האי-טיקטינג שלנו. אנחנו נמצאים בתקופת הקיץ, וכל הנושא של השירות לנוסעים חשוב לנו מאוד. תודה. שנייה, אני מעלה את סרטוט האתר. בעזרת נט ויז'ן ביזנס, אנחנו שומרים על רמת אמינות וזמינות מיטבית. וכולם ממשיכים לטוס אלעל. היי רפי. רציתי לעדכן אותך שהאתר עובד כשורה, כולם יכולים לטוס לחול, אנחנו נשארים לשמור על הרשת. מאיה, תודה רבה. נט ויז'ן ביזנס, בוקר טוב, מדברת אורלי. פתרנו את התקלה בשטר סלית. בוקר טוב לכולם. בוקר טוב. איך היה הלילה? הכל בסדר. מה צפוי לנו היום? יום שגרתי. הלו. כן. אורן, איזה מתחיל.